שמי אלה חטיב, אני נשוי, אבא לשתיים. אני גר בטירה ועובד בקו לעובד, אני מנהלת קו לעובד. משרדים שלנו בתל אביב. לפני זה ניהלתי את הבית ספר הדו-לשוני בירושלים. אני מאמין בערכי שוויון וערכים של חינוך לשוויון. זה בעיקר מה שהוביל אותי. זו הייתה חוויה מרתקת ומתקנת את העוולות של המדינה. אפליה, חוסר שוויון, המרחק שבין שני הצדדים. בדו-לשוני אנשים חיים ביומיום ביחד ונושמים ולומדים את הכל ביחד. אווירה אחרת לגמרי. סיימתי את עבודתי בדו-לשוני ואז חיפשתי עבודה וגם חזרה לטירה, אז קו לעובד בתל אביב היה גם מאוד קרוב אליי לטירה. זה לא ארגון ערבי, כלומר זה ארגון ישראלי לכל דבר, והמיעוט של העובדים בו הם ערבים, כלומר זה לא ארגון שחיפש מנהל ערבי. זה שהם קלטו מנהל שהוא ערבי, זו תעודת הוקרה לקו לעובד, וזה גם מראה כמה שהארגון הוא שוויוני ומתקדם. אני כן נמצא במשרד ואני רואה אנשים שמחים שמקבלים את הזכויות שלהם רק לאחר שהגיעו אלינו, וזה קורה ממש יום יום. וזאת העשייה שהיא עשיית צדק חברתי ממדרגה ראשונה, שכל רגע שאתה נמצא בארגון כזה היא יכולה לתת סיפוק משמעותי ביותר. אני חושב שהיכרות ישירה היא הכלי הכי חשוב. המדינה בנתה הרבה חומות בינינו, בין העמים, בין האנשים השונים שנמצאים במדינה. צריך לפרוץ החומות האלה, להתקדם לקראת ולהכיר. כלומר, ברגע שמכירים, כל החומות נופלות ומוצאים מולם אנשים שהם לפחות דומים, אבל בהחלט שווים.